קרבות אדור שחר עוד תבוא ידידי ותאמר לי תודה שהיה לך ערב של נחת אחרי הפגישה עם אבדלה את האוגם רמים כבר ראשון עוד תאמר אלה חבר'ה עם סלה ונראה שוב את העתיד פטרון ויהיה זה נכון כי מרגע ראשון תזכרו את השם כתפטרון כתפטרון תרצי לדקלם או תרצי להציג את שקספיר או לשיר את רוסיני מה זה שקר חבוב באמת אל תסחיק נו אם כך את כוחך נהריני נו מילאת ליבי את שוברת אבל לא ניכנס לפרטים השיטה כאן בכלל היא אחרת כל החבר'ה יהיו מבסוטים Thank you.